טוב, שלום לכולם, ערב טוב. מה נשמע, מה קורה? טוב, תקשיבו, אנחנו היום הולכים להתחיל, תראו, הרבה פנו אליי עם בקשה. אמרו לי, פנגי, אתה פעם היית מדבר יותר על זוגיות, והפסקת, מה קרה? מה מי? המצב לא טוב, לא טוב. אז כן, אתה מבין. אז אני בזר השם, באמת, אני לא אוהב לעשות חצאי דברים. אם כבר, אז כבר. אז אולי באמת נצא לדרך באיזה מיני סדנה כזאת של זוגיות, שהיום יהיה השיעור הראשון, ובעזרת השם לנדר שבוע, עוד שבועיים יהיה שיעור נוסף. תוכלו להתעדכן דרך הפייסבוק שלנו, איך קוראים לזה? הדף הרשמי של הרב פנגר. לא, כי יש כל מיני דפים, וכל אחד שבא לו לפתוח דף פותח כאילו, בא לי לפתוח את הדבר הפנגר, כן אני אפתח. אז כאילו, אנא יזהרו מחיקויים. הדף הרשמי, הרב פנגר. בסדר? אז אנחנו נשתדל בלי נדר לעלות נקודות כאלה גם במהלך השבוע בלי נדר. וכך אנחנו נתקדם, אולי יצא מאיתנו משהו בסופו של דבר, בעזרת השם. יש תקווה, ולא להתייאש. ובעזרת השם, מכיוון ש... תראו, כולנו רוצים להיות מאושרים, ואחד הדברים הכי אלמנטריים בחיים, וזה הצורך אולי המהותי ביותר אצל האדם, הוא רוצה חבר. הוא רוצה חברה, היא רוצה חבר, וחבר זה לא הכוונה בוי פרנד, מה שנקרא, אלא אני רוצה להיות מישהו איתי, בסדר? אני רוצה להרגיש, אני לא לבד. אני לא לבד. הגמרא אומרת, או חברותה, כחברי דאיוב או מיטוטה. או חברים כמו החברים של איוב או מוות. והכוונה היא שחברי איוב, כאשר השטן מגיע לקדוש ברוך הוא ורוצה לטפל באיוב, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, תעשה לו הכל, רק אל תיגע בנפשו. והילדים נפגעו לו, לא אף אחד מישראל, אבל החברים לא. חברים לא ואשתו לא. למדים אותנו חז"ל שזה הדברים שמאוד חשובים לאדם. אדם זה חלק מהחיים שלו. אז אני לא מדבר עכשיו על חברים, כי חברים יש להם רק ב... אתה יודע, פרופו פייסבוק. באגד, כן. לא, זה שיגיע אותי הדבר הזה. מישהו אמר לי, הרב, הייתי בקריית גד, באיזה סבב הרצאות בתיכונים. אז הם אמרו לי, פתחו את האקדמיה ללימודי ההפסקה. אמרתי, שוב? האקדמיה ללימודי ההפסקה. אמרתי, מה הכוונה? אמרו לי, יש שם בעיה? היום כל התלמידים יוצאים להפסקות, כל אחד עם עצמו, ככה. אז אני הייתי בטוח שאתה יודע, רק תיכונים. אמרו לי, פנגר, elementary school, זה בית ספר יסודי. ילדים בכיתה א', ב', יוצאים בהפסקה, כל אחד עם עצמו. אני הייתי עמום. מה, ילדים לוקחים את הדבר הזה לבית ספר כאילו? תקחו להם את זה! בהפסקות אין! צחקו אחד עם השני, חבר'ה! איזה ידעות השוקה, בוא נע. הם לא ידעו בכם, איך משחקים? מי אתה? רגע, תבדוק, אני אבדוק מי אתה, רגע, שנייה. אתה חבר שלי או לא? מה זה, כאילו? איפה החיים, חבר'ה? פעם היה שבועי וזה, אתם יודעים? יש כאלה משחקים, כדור. לא, איזה עולם מסכן, פחד חדים. אז החבר שלך, כמו שם פייסבוק. אז אדם רוצה חברים באמת, אני רוצה חבר. אז אנחנו נתמקד לא בחברים, חברים, אלא חבר בשבילך. חברה בשבילך, והכוונה היא בן זוג או בת זוג, לא חברים לפני הזה, זה שטויות. אלא באמת להרגיש שאשתי חברה שלי, להרגיש שבעלך הוא חבר שלך. אתה יודע איזה הרגשה עוצמתית זאתי? בינינו אני מכיר, כולנו מסכימים לזה. שאם יש לך זוגיות טובה, וואלה אני מסוגל להכל, להכל. שימות העולם אכפת לי. כאילו, אנחנו נעבור את זה. אבל שיש לך זוגיות על הפנים, אז תאמין, כל דבר קטן שובר אותך. בואו, נמאס לך מהכל, עזוב אותך. עכשיו אני אומר, תראו, אנחנו נעבור פה תקופות בסדנה הזאת. השורה הכי חשובה, חבר'ה, לא מתייאשים. לא, לפעמים אתה שומע כאלה הרצאות, אתה אומר, תאמין לי, חבל ששמעתי את זה לפני החתונה, תאמין לי. לא, עכשיו הוא משמיע לי את זה, לא, עכשיו זה רק מייאש אותי. אין כזה דבר, אני אומר לכם, ממש אין כזה דבר. אנחנו בעזרת השם, אנחנו נטפל בכולנו, כולנו באותה סירה. ובעזרת השם, אנחנו נצא מפה אוהבים יותר, חזקים יותר.
הרעיון בנוי על דבר שנקרא מעבדת אהבה. דוקטור ג'ון גוטמן מאוניברסיטת סיאטל בוושינגטון פתח מעבדה, מעבדה ייחודית, חד פעמית, לא היה כזה דבר. כי בדרך כלל מאיפה מגיעה האינפורמציה לזוגיות? כאילו בינינו כל אחד הוא מבין! הוא מבין! הוא יגיד לך מה, ואבא שלך מבין, ואמא שלך מבינה, והחברים שלך מבינים. כל אחד מאיתנו חושב שהוא לא, אני אתן לו מומחה, אבל יש לי ניסיון. אז, אבל תמיד לפעמים יש דעות סותרות, מה באמת, אתה מבין, מה באמת? אז האינפורמציה לזוגיות באמת היא, עולם המחקר לא היה מפותח עד לפני כ-40 שנה, עד שנות ה-70 פחות או יותר, מחקרים בזוגיות כמעט ולא היו, והיום יש כל מיני שיטות מחקר. השיטת מחקר הכי פופולרית היא מילוי טפסים, זאת אומרת שואלים זוג, בוא נראה אתם מאושרים או לא מאושרים, ואתה ממלא כל מיני דברים, איך אני ככה, איך הוא ככה וכדומה. מה הדבר, יש בזה דבר צדדים חיוביים, אבל יש גם צדדים שליליים, מכיוון שלא תמיד אתה עומד נכון את המצב שלך. זוגות למשל, לא אף פעם ישראל, אבל שהבעל הוא בעל אגרסיבי מאוד, מדבר אפילו על התעללות פיזית, שאשתו תוכל למלט פרטים שהיא אומרת לא, הוא דווקא, הוא בן אדם טוב, אני אוהבת אותו, והזוגיות בסדר. מה בסדר אחותי? מה בסדר? יש לי שיחה שאני אומר לך את זה, מה בסדר? אז בשיחה של אחד על אחד, פתאום צפים הדברים. פתאום אתה רואה שזה ממש לא בסדר, ממש לא בסדר. רק, אתה יודע, אז מה אתה מציע רב? אז שניפרד? לא אמרתי. רק אמרתי שכדי לבחון באמת הדברים, אז דוקטור גוטמן הזה הוא בעצם הגה את הרעיון של המעבדה הזאת. הרעיון של המעבדה הזה בעצם להבדיל כמו אח הגדול. מה הכוונה? לוקחים זוגות שמעוניינים, שמתנדבים, לבלות לילה שלם בתוך המעבדה. המעבדה בנויה כשני חדרים, חדר שינה, סלון, מטבח, יש שם ספה, טלוויזיה, מה שצריך, טייפ, מחשב. הזוגות יכולים להביא מהבית מה שהם רוצים. שירגישו הכי בבית שבעולם, ספרים, אפילו בעלי חיים, אם יש לו איזה כלא, אמרת שתביא, איך שאתה חי בבית, תבוא. תשען לילה אחד, כמובן הכל בגדרי הצניעות, הם מצולמים רק משעה 9 בבוקר, שעה 9 בערב, לא במקומות פרטיים, רק באזור הסלון, ורוצים לדעת איך מתנהגים. ואחרי הרבה מאוד זוגות שעברו שם, הוא אמר אותו ג'ון גוטמן, אותו דוקטור, שהוא היום יכול לנבות כמעט תוך 7 דקות שהוא צופה בזוג, מנהל ויכוח, או מדבר על דברים שהם מהותיים עבורם, הוא יכול לנבות ברמת של 86% אם התגרשו או לא, תוך 7 דקות. הוא אומר, לא בגלל תחושת בטן, לא בגלל איזשהו יכולות נבואיות, ממש לא, אלא פשוט מניסיון, מניסיון. אם אתה רואה דפוס התנהגות כזה, אם הם לא ישנו את זה, והדגש הוא, אם לא ישנו את זה, הסוף כמעט ברור, כמעט ברור. זה עניין של זמן, לא עכשיו, מחר, מחרתיים, עוד שנה, עוד 20 שנה, אבל זה יקרה, זה יקרה. לכן אחוזי הגירושין עומדים על 67% בארצות הברית. כאשר מדברים על גירושין למשל של זיווג שני, הסיכול עולה אפילו ב-10%. זאת אומרת, הפעם השנייה לא בהכרח יותר טובה מהפעם הראשונה. ויש בזה איזשהו גרעיון מסוים. זה כלל בנפש האדם, זה כלל מעניין שאנחנו צריכים ללמוד אותו, אבל כל פעולה שאני עושה, יש לה השלכות לא רק כרגע, אלא גם על העתיד שלי. למשל, אם מישהו יצבן אותך, ואתה מתעצבן, מה הסיכוי אם הוא יעצבן אותך פעם נוספת שתעצבן עוד פעם? סיכוי גדול יותר או קטן יותר? גדול יותר. ברגע שאני התעצבנתי פעם אחת, הסיכוי שלי לחזור על אותו דפוס התנהגות גדול יותר. על זה אמרו חז"ל, מצווה גוררת מצווה, עבירה גוררת עבירה. כל פעולה שאתה עושה, אין לה רק השלכות על עכשיו. זה התעצבנתי, מה אני אעשה? לא. יש לזה השלכות גם לפעם הבאה שתתעצבן. מפריע לך הרעש הזה? חבר'ה, תחשבו מזונית כאן. בקיצור, כל פעולה שאני עושה ישפיע. ישפיע על הפעולה הבאה שלי. ולכן אדם שהתגרש פעם אחת, הסיכוי שלו להתגרש פעם נוספת יותר גדול, כי כבר עשינו את זה, כבר אתה יודע, זה לא כזה ביג דיל, אתה יודע, נו, עשינו את זה. נישואים בריאים, טובים, באמת טובים, משפיעים על הבריאות שלנו. זוגות שנישואים טוב, חיים יותר טוב פיזית, איכות החיים, אריכות החיים, עד 4 שנים יותר, בריאות נפש, בריאות הגוף, הכל. עד כדי כך שראיתי מחקר שמציין, שהוא נותן עצה כביכול אחרי המחקר, שמי שמתעמל ספורטיבית, הוא דואג לבריאות שלו ספורט, נגיד אתה מתעמל 10 שעות בשבוע, בסדר? אז עדיף לך
להוריד שעה אחת של אימון ספורט, ואת השעה הזאת תשקיע בזוגיות שלך, הבריאות שלך תשתפר. עוד יותר משאם תרוץ עוד שעה, מה שנקרא, אתה מבין? כי איכות חיים זוגית תשפיע על הבריאות שלך לא פחות, אם לא יותר לפעמים, מאשר בריאות, סלו, אני עכשיו ירוץ, או יעשה שכיבות צמיחה, או בטן, או יאללה יאללה. הבנת? אז כדי להשקיע, לא משנה איפה אנחנו נמצאים, באיזה שלב, כי שוב פעם, כולנו באותו מצב, או לפני, או באמצע, או אחרי, לא משנה מה, אבל אנחנו נפגש עם זה, אם לא עכשיו, מחר, מחר, מחרתיים, והמחקרים הראו אם אתה רוצה זוגיות טובה, יש דבר אחד עיקרי, זה לא קשור למנת משכל, לא קשור למעמד כלכלי, קשור לדבר שנקרא אינטליגנציה רגשית. זוג שיש להם אינטליגנציה רגשית, ואנחנו נלמד את זה כמובן, יכלו לנהל את החיים בצורה איכותית יותר. זוג שאין להם אינטליגנציה רגשית, אין להם כישורי חברה, אין להם את היכולת לנהל שיחה וכדומה וכדומה, ותכף נראה מה, הסיכוי שלנו להתגרש יותר גדול. זה נכון גם לגבי ילדים, פעם למדנו את זה, שהסיכוי שילד שלך יצא טוב יותר, מצליחן יותר בחברה, זה לא מנת משכל, זה לא צורה חיצונית, אלא זה יותר אינטליגנציה רגשית. אז כמו שאצל ילדים נכון, גם אצל ההורים זה נכון. אבל מה שמעודד הוא, שכמו שאצל ילדים זה יכול דבר נרכש, אפשר ללמד ילד אינטליגנציה רגשית גם אם אין לו, ככה גם אותנו. יש סיכוי, בעזרת השם, לא להישבר. ועל זה נאמר, fake it till you make it. גם אם אני לא שם, אני אלמד. לא חזק. אתה רואה? אני שאלתי אותך. סלם. הבנתי. רגע. אני שנייה משנה משהו, בסדר? דקה, פוס. רגע. אני עושה בלגן? בשידור חי. שידור שזה שידור חי. חבר'ה, זה שידור חי, אנחנו לא משקרים בזה. לא ערכנו שום דבר, הנה. זה לייב. בסדר? מה, זה הכי אמיתי שבעולם. האח הגדול לא. ריאליטי או לא, מה? טוב, בסדר? לא, כי פה זה פחות, אתה מבין? לא, אני לא יכול ככה, חבר'ה, בואו... מה? אתם משום ככה, אני לא יכול לשבת ככה. תעשי לי את המרפק, אחי. טוב, בקיצור... בואו נתן לנו קצת מוטיבציה נוספת, למה כדאי להשקיע בזוגיות שלנו? מעבר לבריאות, מעבר לאיכות חיים, אחד הדברים הכי חשוב לנו בחיים זה הילדים שלנו. ילדים, אנחנו צריכים להגיד את זה, כולנו באותו מצב. ילדים להורים עם זוגיות טובה, יגדלו טוב יותר, בריאים יותר, נפשית, פיזית, הכל. אותו דבר ההפך, כן? לפעמים, אני אומר לפעמים, עדיף גירושים שקטים או רגועים מאשר חיי זוגיות הרוסים. כי יש כאלה שהם נשארים ביחד של ילדים. אבל עם חיים הרוסים, הילדים חווים חוויות לא טובות, ולפעמים עדיף, כלומר לפעמים, גירושים שקטים על נישואים הרוסים, אבל בינינו, אין גירושים שקטים. אין כזה דבר. זה לא אוקיי, בוא ניפרד. יאללה, ביי. בוא אתה לפה, מי התחתן איתך בכלל? וואי. אה? פתאום בוא נה, איזה קרנפים נהיו פה, תאמין לי. כמו אלה האיילים, חביבי, נגמר החיים. אתה לא, איך אכלתי לא פעם את הבן אדם הזה, אני לא מאמינה, איזה טעות. נכון? וזה לא שזה אחרי הגירושים את הכל יהיה בסדר, אלא ממשיכים ללכלך בינינו, אתה מבין? אבא שלך הוא תאמין לי, אתה לא מכיר אותו. אמא שלכם גם, שחקת אותה עכשיו, יאללה, תאמין לי. אז זה לא יפתור לנו בית הבעיה, בסדר? לא יפתור לנו את הבית הבעיה. אז לא משנה איפה אנחנו נמצאים עכשיו, כל אחד מאיתנו לפני, אחרי, באמצע, אנחנו מיישרים קו, בסדר? זה לא משנה מה עשינו, אין מה לעשות עכשיו, כי אל תתחיל להתחרט, אתה מבין? די. אנחנו ננסה לפתוח דף חדש, ובעזרת השם לפתוח ברגל ימין, ולעשות את זה כמו שצריך, ולא לתחמן. לא לתחמן. איזה אחד הגיע עם מבוגר, אחד נכנס למספרה עם ילד קטן. אז המבוגר מתיישב על הכיסא של הספר, והספר מספר אותו, מגלח אותו, מסדר אותו, מה שצריך. הוא קם, אומר לו, ילד, טוב, אני הולך לפנות עכשיו עניבה למסיבה, ואני כבר חוזר. מתי מה, הספר לוקח את הילד, שם אותו, מתחיל לספר אותו, עניינים, כמו שצריך. מסיים את התספורת, אומר לו, ילד, נראה לי, אבא שלך שכח אותך. הוא אומר לו, זה בכלל לא אבא שלי. הוא אומר, מה זאת אומרת? סתם, אדם מבוגר, אמר לי, אתה רוצה תספורת בחינם? בוא איתי. תראה, זה תחמן! לא חשבת על זה. טוב, אבל
אל תתחמן, תהיה רציני, ואנחנו ננסה להבין שבאמת הדבר הכי חשוב, הכי חשוב בזוגיות, תדעו לכם, הכי חשוב, אנחנו נדבר על זה, איך עושים את זה כמובן, זה חברות באמת, חברות. זוג שהם חברים, זכו, זכו. זוג שהם חברים, הם יצליחו לעבור את העליות וירידות של הזוגיות, כי לכולם יש עליות וירידות. זה לא משנה כמה זמן הם ביחד. גם זוג, אני שמעתי על זוג שבאמת הוא עובד מאוד קשה, הוא איש עסקים, לא נמצא כמעט בבית. אבל כל הזמן מדברים בטלפון, לא כל הזמן בטלפון כאילו ככה, אבל סתם, הוא יודע שהיה לתור אצל הרופא, הוא התקשר לשאול איך היה. היא יודעת שהיה לו איזה פגישת עסקים, איזה מישהו התקשרה לשאול, הלך, לא הלך. שהיא עושה אוף לארוחת ערב, אז היא משאירה לו את הפולקה לך, כי הוא אוהב את זה. גם אם הילדים אוהבים, לא זה בשביל אבא. שהוא עושה קניות לילדים, אז הוא אומר שהוא קונה לה כאילו איזה שוקולד ככה. קונה לכולם משהו לשבת, אז הוא קונה לה את השוקולד שהיא אוהבת. תראה איזה חמודים, נכון? דברים קטנים, קטנים, לא תגיד לי עכשיו, אתה הולכים ל... לא יודע מה, וואו, לא, לא, לא. תראה איך אנחנו נראה שהחברות האמיתית זה... מה זה תחנו אותנו עם השטויות של כל ה... אתה מבין? לא, זוגיות זה משהו אחר, הרבה יותר פשוט, הרבה יותר אמיתי, הרבה יותר כאילו בלי רוח וצלצולים. אבל אמיתי, איך נעשה את זה? תכף נראה בזאת השם. אבל בואו נתן קצת רקע. עד כמה הדבר הזה חשוב. הגמרא מסכת שבת, דף למד א', אומרת ככה, מעשה שאתם מכירים אותו. מעשה בנוכרי שבא לפני שמאי ואמר לו, גיירני, על מנת שתלמדני את כל התורה כולה כשאני עומד על רגל אחת. מגיע גוי לשמאי, בשפה שלנו כאילו, אחי, מה קורה? עומד על רגל אחת, אחי, תלמדתי תורה. אני טיק טק, אני... חכים לי פה, המונית חכה לי בחוץ. תריץ! אז כמובן צריך להבין את זה, אבל בשפה שלנו, שמאי לוקח את אמת הבניין, היה לו ביד איזה, מה זה אמת הבניין? לא יודע, איזה פלס? והוריד לו בפנים. לך הביתה, לך, מה אתה פה? מה אתה... זה גנון פה? כמובן זה בשפה שלנו. דחפו באמת הבניין, כאילו... אחי, עד כאן. זה כאילו, אתה מה, אתה בא... אבל הסתלבט עליי! כאילו תמיד זה כמו שאני אבוא עכשיו לאבדי, לא יודע מה, לאיזה פרופסור לפיזיקה גרעינית בהרווארד יוניברסיטי, אני לא, יו פרופסור, what's up, אה? פליז תלמד אותי את כל הפיזיקה גרעינית when I'm standing on one leg, אוקיי? תתחיל! אתה מבין, בוא נה, אתה לא מתבייש, עם מי אתה מדבר פה? אני פרופסור, נשק את היד. אבל, לא, כאילו מה, זה אפילו בדיחה לאינטליגנציה, להסביר לך על רגל אחת את כל התורה כולנו. בוא אותי רציני, אחי. אבל הלל נהג אחרת, ושוב, צריך להבין את זה כמובן. הלל בא לפני הלל וגייר אותו. הלל גייר אותו. ואמר לו, נו, אז עכשיו מה עם על רגל אחת? תן לי את התורה על רגל אחת. אמר לו הלל, מה שאנחנו מכירים, דהלך סני לחברך לא תעביד. מה ששנו עליך, אל תעשה לחברך. ואידך זיל גמור, וכל התורה נמשכת מהדבר הזה. במילה אחרת, התחשבות באחרים. התחשב באחרים. מה ששנו עליך, אל תעשה לחברך. עכשיו, אם היינו באמת אמיתיים, והיינו רגישים, ואנחנו יודעים מה אנחנו רוצים, אם באמת היינו מתנהגים ככה, עכשיו עזוב את כל התורה כולה, אני מדבר עכשיו על הזוגיות שלנו. אם באמת הייתי מתנהג לאשתי כמו שהייתי רוצה שהיא תתנהג אליי, אני לא הייתי צריך את הסדנה הזאת, לא צריך שום דבר, אני הבנתי, אני אדבר כמו שאני רוצה, אני אדבר כשאני רוצה, רק לתת לשני זה קשה, אוקיי? אם אני רוצה שתיתן לי, אני יודע מה אני רוצה, מה? ואז מגיעות הבעיות. ואז מגיעות הבעיות. אבל תבינו עד כמה התורה באמת מדגישה את הבן אדם לחברו. כאילו, התורה מספרת לנו לא כדי שנשבר מזה, אבל כדי שנבין מושגים. פעם דיברנו על זה, על משה רבנו, אלוקים מדבר איתו בסנה. תחשוב, לא יודע מה מתחיל אלוקים דיבר פעם האחרונה, אבל משה רבנו אלוקים מדבר איתו. עצם זה צריך לשבור את ה... כאילו, וואו! ואלוקים מדבר איתו, הוא לא הולך תיגל את עם ישראל. לך תיגל את עם ישראל. אתה קיבלת פה ג'וב, אתה מבין? אחלה ג'וב. וזה מן הסתם יכתב בתורה, זה לנצח נצחים, אתה הולך להיות מגה סלב לכל החיים עכשיו. לא, גם מן הסתם, אם אתה משחק ישראל, אז אתה תהיה מסודר כלכלית גם. זה הכל כולל הכל, בוא נעשה, זה הכל בעסקה חבילה. לך תיגל את עם ישראל, אומר לו משה רבנו, לא, לא, בשפה שלנו לא מתאים, לא. למה לא? מישהו יודע למה לא? למה אמר לו לא? מה עם אהרון? מה עם אהרון? איזה אהרון, כאילו... משה רבנו אמר לו, אני לא יכול, מחילה, אני לא יכול. למה? יש לי אח, יותר גדול ממני. לך אליו. הוא הצטער משמע שאני עקפתי אותו.
תאר לך עכשיו מציעים לך איזה באמת משהו רציני, לא יודע מה אתה עושה בחיים שלך, אחד הוא לא יודע איש עסקים, השני, מה שאתה עושה בחיים שלך, בסדר? תאר לך מציעים לך משרה שכל החיים חלמת עליה, אתה יודע מה זה? משרה פול כסף, רכב שרד, וילה בסביון, ואתה אומר, אח שלי, איזה אח שלי, אחי אני שורף אותו, אתה מבין, בוא נה, אם הוא תופס את המשרה הזאת, אני אחי, אחי אחי, אבל אתה יודע, יש המשך, שום דבר, בוא נה, מה זה הדבר הזה? לא, משה רבנו מבין שלא שווה לי כל העבודה הזאת אם אני פוגע בבן אדם, לא שווה לי כל העסק הזה אם אני פוגע בבן אדם. אתה מבין, זה דרגות של... אופה, אנחנו לא שם, אולי אתם שם, אשריכם, אני מקנה בכם. אבל אנחנו לא שם, לפחות שנבין עד כמה התורה באה, ואתה לא נספר סתם סיפורים, אתה יודע, בואו נשתעשע שם מסיפורי אלף לילה ולילה חס ושלום. לא, זה תורת חיים. לא לפגוע, לא לפגוע. עכשיו, בזוגיות, הרי בינינו, על ימין ועל שמאל. על ימין ועל שמאל. יש סיפור מאוד ידוע על אחד מגדולי הדור, קראו לו הרב שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק קדוש לברכה. עכשיו, מנהג ישראל לפני שאדם, שנפרדים ממנו בהלוויה, מבקשים סליחה על הקבר. אז אתם תראו, חברת קדיש אומרת, אני מבקש סליחה מה נפטר, שאולי לא נהגנו על פי כבודו וכן הלאה וכן הלאה. וגם אנשים צריכים לבקש סליחה מה נפטר, כי זהו. אז עומדים ומבקשים סליחה. הרב הזה נעמד על קבר של אשתו, שנפטרה, והוא אמר, אני לא רוצה לבקש ממך סליחה. אני לא רוצה לבקש ממך סליחה. כי את ואני יודעים שבחיים לא פגעתי בך. עכשיו, מי מסוגל להגיד את זה? אמר לך, הרב, אני יכול להגיד את זה. איך אתה יכול להגיד את זה? הוא אומר, אני רווק. אשריך. מה זה לא לפגוע? בוא נעים, אם עובר יום! בוא נהיה אופטימיים, שבוע! לא נשקר. יומיים, אוקיי, באמצע. מה זה לא... איך אפשר? זה לא אנושי בכלל. לא אנושי. אבל פירוש הדבר שלשם אנחנו רוצים לשאוף. לשם אנחנו רוצים לשאוף. ולכן הנקודה העיקרית שמשה רבנו לא רוצה לקבל את המשרה כדי לא לפגוע באח שלו, או למשל היה שני דורות שנענשו בתורה. דור אחד זה דור המבול, שעם תקופת נוח וכל החגיגות שמה, והשני זה דור ההפלגה, שבנו את מגדל בבל. אלוקים העניש את שני הדורות הללו. בדור המבול אלוקים מחק אותם, ובדור ההפלגה רק פיזר אותם. הם היו, רצו לבדול מגדל בבל, ללחם עם אלוקים, כפירה, אלוקים בלבל אותם, עשת 70 אומות, 70 שפות, זהו, להיפרד. למה זה ההבדל הזה? איך זה יכול להיות? מי? אלא, הוא מסבירים חזל, דור המבול, העבירה שלו הייתה בן אדם מחברו. גזל. גזל, לא שייך. אל תבוא לספה עם הבן שלך, שהוא לא הבן שלך. לא היה איזה מישהי שהיה לה מחנות מקולת. צפתה כזאת חמודה, מחנות מקולת. פתחו ממולה, בואו נה עכשיו רשת, אתה יודע, של מזון כזה. מה זה, חתיכת קניון כזה, של אוכל. ייבשו אותה, ייבשו אותה. עכשיו הם רצו למכור שבוע אליהם, אז הם תלו שלט, חמאה ב$10. אז הזקנה לא ויתרה. תלתה שלט, חמאה ב$9. הם ראו את זה, חמאה $8. הייתה חמאה $7. טוב, מי שנגשה אליה, וואלה, סבתא, אנחנו אוהבים אותך, אבל את לא יכולה להתחרות איתם, זה רשת מזון. הם יבלעו אותך, את קטנה. אם אתה עושה, אין לי בכלל חמאה. מה אכפת לך, תמיד? לא לשקר, אבל... אנחנו צריכים להבין ש... דור המבול עבדו על גזל, זה בן אדם לחברו, אלוקים הרבה יותר מקפיד על זה, והשמידו אותם, לא לאף אחד מישראל. להבדיל, דור הפלגה, כפרו, כפירה, כפירה, אפשר להתעסק איתם, זה בסדר, לא קרה כלום, כבכל, זה ביני לבנה, מה שנקרא, יהיה בסדר, בוא נפזר אותם רק. זאת אומרת, התורה הרבה יותר מקפידה על בן אדם לחברו מאשר כל דבר אחר. עכשיו, אל תגידו לי, טוב, אז קודם כל אני אהיה מושלם בן אדם לחברו, בעזרת השם נדבר על שבת עוד 70 שנה. לא, אני צריך ללכת על כל הכיוונים, אני יורה לכל הכיוונים כדי באמת להיות מושלם בכל השטחים, אבל עבורי אני צריך להבין את החשיבות. זה לא פשוט שאני יכול לפגוע, זה לא פשוט שאני יכול להעליב, זה לא פשוט שאני יכול לדרוך על מישהו, ואני לא עושה, אף אחד מאיתנו לא אדם רע, ואמרתם את זה כבר לאנשים פה, ובפרט אני אומר את זה לאנשים,
תתלי על הפריג'דר שלך פתק, הוא לא עושה את זה בכוונה, בסדר? תרדי ממנו, הוא לא עושה את זה בכוונה. אבל מעבר לדבר הזה, אנחנו רוצים כן לגעת בכמה פרטים מעשיים, לראות כיצד האדם באמת יכול לשפר את זה. אז חברות זה הדבר הכי חשוב. אבל יש בגמרא, מסכת בבא קמא, ככה הגמרא נקראת, ארבע אבות נזיקין, נאמרת. יש ארבע דברים שצריך להיזהר, ארבע דברים. אז ארבע דברים שצריך להיזהר מאוד, זה, יש דברים בנאליים, אני לא יודע דווקא לדברים, אני קצת שונה. לא, בסדר, זה, ותן מחמאות, ו... יופי. זה נכון, אבל יש ארבע אבות נזיקין, שבמעבדה הזאת ראו שזה דפוסי התנהגות מסוימים, באופן של שיחה. הנקודה הראשונה, הם אמרו, זה ביקורתיות. ביקורתיות. יש הבדל בין תלונה לביקורת. מה ההבדל? אם האישה מתלוננת, לצורך העניין, שם שם, אני מחכה לך. סתם, רוצה לנצל את זה שאני יכול להציץ בו. ההבדל בין תלונה לביקורת, תלונה זה משהו ספציפי, ביקורת מאוד מכלילה. סתם כדוגמה, כן? למשל, האישה ביקשה מבעלה לשטוף את המטבח. לשטוף את המטבח. והוא לא שותף, אוקיי? לא שותף. תלונה, אני ממש כועסת לך שלא שותפת ברצפה של המטבח אתמול. אז כמה שעושים תורות. בלי לחץ, בסדר. לכי עליו, לכי עליו. אולי אני, איפה שלי? בוא נעשה כולנו אחריי, נעביר למצב של כיסא. תלונה זה משהו ספציפי, בסדר? שמישהו עשה. אין לי בעיה, אנחנו צריכים להתלונן, אנחנו בני אדם, אי אפשר לא להתלונן הרב, מה, לא להתלונן בכלל? סליחה? לא. אין לי בעיה שאת אומרת שיש לך קושי מסוים. אני ממש כועסת שלא שתפת את הרצפה של המטבח אתמול, אוקיי? אז כמה שעושים תורות? נהדר. זו תלונה. ביקורת. ביקורת, את מכלילה. למה אתה כזה שכחן? איפה הראש שלך? לא, אני שונא לקרוא את המטבח בתור שלך, אוקיי? יש לו חפתך. הבנתם? זה ביקורת. ביקורת, א', היא פוגעת בבן אדם. למה אתה כזה שכחן? הנה, הכלילה. שמה לו תווית על המצח. שכחן. איפה הראש שלך? איפה הוא? הנה, מה? הנה. אני שונא לנקות המטבח אחריך, שזה התור שלך. פשוט לא אכפת לך. תמיד, היא קובעת עובדות. מה? מה? אכפת לי. שכחתי, מה זה עשי? עוד פעם, תלונה, אין לי בעיה שתגידי שקשה לך, אין לי בעיה, אני פונה דווקא לשון נקבה, וזה גם לשון זכר, כאילו, אל תחשוב שאתה דבר, אין לי כוח כשאתה לעשות ככה, אתה יודע, כל פעם. בן או בת הזוג, כל מן. בסדר, אתם יודעים על מה נדבר. תלונה, משהו ספציפי. ביקורת מכלילה. למשל, כן? תלונה, אין דלק ברכב. ממי, אין דלק ברכב. למה לא מילית, כמו שאמרת? זה לגיטימי. למה לא מילית, כמו שאמרת? אין דלק ברכב. ביקורת? למה אף אתה לא זוכר שום דבר? אה? אמרת לך אלף פעמים דלק! דלק! למה לא עשית את זה? איזה מחשפות יש, אה? עם הזנב. סתם, סתם. דוגמה אחרונה. תלונה. היית צריך לבדוק איתי לפני שאתה מזמין חברים, אוקיי, לארוחת ערב. עשיתי שנבלה קצת הערב ביחד. תלונה. בסדר? למה? היית צריך לבדוק איתי. ביקורת. למה החברים שלך חשובים לך יותר ממני? אני תמיד אחרונה ברשימה שלך, אה? היינו אומרים לכל אחרות הערב ביחד, אתה זוכר את זה? טמבל. מה יקרה אם אני אגיד את זה אחרת? למה החברים שלך יותר חשובים לך ממני? אני תמיד אחרונה ברשימה של הדברים שלך. היינו אומרים לכל אחרות ביחד. טמבל.
נשמע יותר טוב כאילו? מה, יותר עדין? לא יודע. אז הנקודה הראשונה שכדאי שנשים לב אליה היא באמת הנושא של ביקורתיות. תבדקו את עצמכם, תבדקו את עצמכם. שימו לב איך אתם מדברים. אם את מכלילה, אם אתה מכליל, אם אתה פוגע באישיות של הבן אדם, בוא נתקשיב, זה שובר אותי, בסדר? אז נתן לי הרגשה, מה זה מגילה? כאילו, את אשתי, את בעל... אתה בעלי? את בעלי. יש כאלה דברים, את בעלי. היה אחד, היה לו פעם חווה, היה לו חווה גדולה, והוא החליט שהוא רוצה לשחרר אותה ככה, אין לו מה לעשות עם הזה, הוא עובר לחול, עובר למקום אחר, אז הוא יוצא, יש לו סוסים, אז הוא החליט שהוא יעבור בית בית. ובמקום שהבעל מחליט, ייתן להם סוס מתנה. במקום שאישה מחליטה, ייתן להם תרנגולת. טוב, מגיע לזה, גם חלק סוסים, תרנגולות, מגיע לזה בית, רואה את הבעל והאישה בחוץ, הוא שואל, מי מחליט פה בבית? הוא אומר, בעל אני. הוא אומר, אוקיי, איזה סוס אתה רוצה? חום, שחור? הוא חושב, שחור. אשתו אומרת, לא, חום. קח תרנגולת. אתה מבין? אתם חכו, אבל בפעם הבאה אתם תראו שלהפך. הגבר צריך ללמוד לשמוע בכל האישה. חכו, חכו. כן, תתייעץ איתה, תתייעץ איתה, תתייעץ איתה, לא תפסיד חבובו, לא תפסיד בחיים, בעזרת השם. אבל זה אתם תראו שאני מדבר על זה בהמשך, אנחנו בינתיים עכשיו סתם מכילים את הקרקע. אז זה הנקודה הראשונה, ביקורת. ארבעה אבות נזיקים, אחד זה ביקורתיות. תיזהרו מהסגנון דיבור הזה, מאוד תיזהרו. דבר שני, זלזול. אל תזלזל. אל תזלזל. או אל תזלזלי. אם עכשיו בעלך, נגיד, את אומרת לבעלך חוזר מאוחר מהעבודה, וזה סתם פעם, אמרת לכם, תמיד אם אתה מאחר, תודיע. תודיע. אל ת... היא דואגת לך. היא שומעת, היה פיגוע בזימבבואה. אולי הוא שם, אולי הוא שם. הוא מטייל. אה? היא דואגת לך. למרות שפעם, פעם אמרתי לכם את זה, אבל... היה פעם איזה שתי חברות, שתיים בלילה. אז בעלת הבית אומרת לה, איפה בעלי? שתיים בלילה, הוא לא חזר מהעבודה. עבודה! אולי יש לו! חברה שלו אומרת, למה קרה פסימית? תהיו אופטימית, אולי הוא נדרס או משהו. חז ושלום, אבל... לענייננו... הבעל חזר מאוחר מהעבודה, והאישה מתלוננת. היא אומרת לו, למה חזרת מאוחר? למה חזרת מאוחר? אז הוא החכמולוג אומר לה, מה תעשי? תצבעי אותי! יופי, יופי, ילד גדול, יופי, ילד גדול. אל תזלזל, הטון דיבור שלך לפעמים מזלזל. הזלזול מאוד מאוד פוגע בשני. אל תזלזלו. גם אם הוא שואל אותך משהו, גם אם את אומרת, אל תזלזלי בו. כן, אתה בטח תשתפר. יאללה, יאללה, תאמין לי, זה כיתה טיפולית יש לי פה. לא, תאמין, לא גדלת, לא גדלת, אתה תאמין לי, חבל שלא... אל תזלזלי, לא, זה פוגע, את מבינה? זה פוגע, אתה גם, אתה מזלזל, זה פוגע, זה מעליב. עכשיו, זה נקודה מאוד חשובה, זה הדבר השני, כי ביהדות זלזול הוא נתפס מאוד מאוד חמור, בצורה מאוד חמורה. עד כדי כך שלמשל, כן, אהרון הכהן, ידוע שהוא היה, מה שנקרא, יועץ הנישואים הראשון, להבדיל, כן, כביכול, הוא היה משכין שלום בין אנשים, בבני זוג. והוא היה בא לבן אדם בכבוד, אפילו אדם שהוא יודע שהוא רשע, רשע, רשע גמור. הוא היה בא ואומר לו, כאילו, וואלה, שלום צדיק. עכשיו, זה לא כמו היום, כאילו, כל אחד, וואלה, אחי, אתה צדיק, תאמין לי, צדיק, נשמה שלי, נשמה גבוהה אתה. זה כל אחד מתחיל. מה הייתה פה, בעולם הנשמות אתה, אח שלי? מה אתה, ראית את הנשמה שלי פעם? מה אתה יודע? מגיע מלאך המוות לבן אדם, דפק לו בדלת. באתי לקחת את הנשמה שלך. מה הוא קורא לאשתו? נשמה שלי, באו לקחת את הנשמה. מה אתה יודע מי... אבל, המדרש אומר ככה. כשהיה אהרון מהלך בדרך, פגע באדם רשע ונתן לו שלום. אז אהרון, למרות שהוא היה, תבין, הוא באמת אדם גדול, כהן גדול, מאוד מפורסם. תחשוב. אתם מסמנים לי משהו כאילו? כאילו פנגר, אנחנו... בואו, שלחנו את זה בוואטסאפ, אוקיי? כשהיה אהרון מהלך בדרך, פגע בו אדם רשע.
נתן לו שלום. למחר ביקש אותו האיש לעבור עבירה, ואמר, אוי לי, איך אשא עיניי, ואחר כך אראה את אהרון בבושתי. מה זאת אומרת? אהרון הוא נחשב אדם מכובד מאוד. והוא היה בא לאנשים, הוא אומר, שלום עליכם. תחשוב, אדם מפורסם הולך ברחוב, הוא לא בא לך, שלום, נכון? כאילו, בפרט לו אדם רשע כביכול, תבין, מה, איך הוא יגיד לו שלום? ואהרון קודם בדיוק ההפך, היה בא לכאלה שנראים לך מה שנקרא הכי, שלא היית רוצה להתקרב אליהם, בא אמר לשלום. והבן אדם למחרת בא לעשות עבירה, הוא אומר, תראה, איך מפה יתנהג אליי? איך, מה אני אעשה שטויות עכשיו? אני לא חושב שאני אתנהג ככה. תן לשני את הכבוד, אתה תרים אותו. יש פה מרד נראה לי. כן, זה עוד כפה, אתה אומר לנו, בסדר. או שבוא נעשה כולנו את זה בבת אחת, ואז כאילו תתפר, או שאתה מתלך, יש דחף כאילו בלתי נשלט, כאילו, אני חייב את זה. שנייה, אני חייב גם קצת, השמיע לזה, יש לי גם פלאפון, אני גם פה בעולם. טוב, סתם, זהו, עד כאן. אז דבר ראשון זה ביקורתיות, דבר שני, זלזול, תיזהרו מזלזול, דבר שלישי, התגוננות. בדרך כלל אנחנו מתגוננים, שימו לב טוב. כשמישהו נותן לך ביקורת, אתה מתגונן. כן, גם את! גם את! בסדר, יאללה, הנה עכשיו נהיית לי פה! למה? למה? אל תתגונן. קבל את האמת מי שאמרה. עכשיו, כל הדברים שאני אומר לכם עכשיו, זה דברים שנצפו במעבדה, שהם היו סימנים בדרך החוצה. עכשיו, אל תיבהלו. הרב, אל תפחיד אותנו עכשיו. זה בדיוק כך אצלנו. אבל אני מראה מוקשים. אני מראה מוקשים שאם אנחנו נמשיך ככה, זה לא מראה טוב, אוקיי? זה שזה קורה פעם ב... אין לי בעיה, לגיטימי, כולנו כאלה. אבל אם אתה רואה דפוס התנהגות כזה, זאת אומרת, כל פעם שהיא באה מהירה לך, כל פעם שאתה בא ומהיר משהו, השני מתגונן ותוקף חזרה ומזלזל או מכליל, תקשיב, לא טוב, לא טוב, לא טוב. זה הולך למקום ממש לא בריא, ממש לא בריא. אז להיזהר מי, כמו שאמרנו, התגוננות. אבל הדבר האחרון נוגע יותר אלינו הגברים, אוקיי? זה נקרא התאבנות. אנחנו מאובנים. מכירה את זה? את מתחילה לשטוף אותו, ופתאום הוא נהיה מאובן. בדרך כלל, כשאתה מדבר עם מישהו, אתה מסתכל עליו, אתה יודע, יש כזה, אתה מהנהן בראש, כן, לא, לא משנה, אתה מגיב. יש תופעה שהוא מוריד מסך. פתאום, מאובן. עכשיו, את חושבת שהוא לא מקשיב לך. ואת כאילו, סתכל עליי, די שלך, אתה פעם לא... את מגבירה את הלחץ עוד יותר, כאילו, ואת אף פעם לא, ואת נמאס לי לך, תגיד משהו. מאובן. עכשיו, אם הוא הוריד מסך, את חושבת שהוא לא מקשיב לך, אף שהוא אדיש, לא אכפת לו. אני אומר לך, זה בדיוק ההפך. אתם יודעים, אתה מתאבן? באנגלית, it's called overwhelmed. שהוא מוצף. הוא פשוט, כאילו, די. תרקי אותי בזה במחל. אין לו מה לענות, הוא כאילו, בוא נה, שטפת אותי. חילתי, תרגיע אותי בזהו, חילתי אותי פה על הקולב, חלק. הוא לא מגיב, כאילו, גמרת אותו, תקשיבי, גמרת אותו. אז הוא כבר, כבר נמאס, די, חלס. יש לו שאלה, לא. מה עושים? חכי, אנחנו עכשיו בבעיות, מה זה מה עושים? כשאתה רוצה את הפתרונות, הכל הרב, אנחנו רוצים ללכת איזה עוד פעם עם הטלפון. מה עושים? בוא נגמור עם זה. שנייה, אחרי זה לא יהיה לי הרצאה שבוע הבא. סתם, סתם. פה יש מדע, הצולה, יש כל מיני ארגונים שעובדים בדברים. אבל... מה עושים? שאלה טובה, שאלה טובה. לא, הנקודה העיקרית היא ש... קודם כל שנבין שאלה ארבע אבות הנזיקים, קודם כל. ארבע אבות נזיקים זה הביקורתיות, זה הזלזול, זה ההתגוננות וזה המאובנים. כן, לא, זה, אני תמיד, שכם מאובן אותה, אלה, אתה יודע, החלזונות האלה, אתה יודע, תמיד, הם המאובנים הקלאסיים. ולכן אני אומר את זה עצמנו, מכיוון שצריך להיזהר מזה. עכשיו, כשאנחנו רואים שהשני הוא ככה, באמת העבודה החשובה ביותר זה לפתח זוגיות נכונה.
לפתח זוגיות נכונה זה לפתח חברות. אנחנו נלמד איך עושים את זה בלי נדר. זה, יש לה, לאותו דוקטור ג'ון גוטמן, יש לו שבעה עקרונות. שבעה עקרונות שאנחנו נבנה אותם, נלמד אותם בלי נדר. ששבעת העקרונות הללו בעצם הם שבעה עקרונות שכל אחד מהם יכול להזין אותי בצורה נכונה. והעיקרון הראשון אצלו, זה מה שכן, זה לפתח מפה של אהבה וכל זה. מה זה לפתח מפה של אהבה? תלמדו להכיר אחד את השני. תלמדו להכיר אחד את השני. מי זו אשתך? מי זה בעלך? סתם כדוגמה של שאלות, כאילו. הוא מביא שם שאלות כאלה בסדנה שלו. אני רשמתי את כל הדברים כמובן שיהיה לי גם לעצמי, בדקתי את עצמי, שם יעזור. אבל סתם שאלות על אשתך, שאלות על בעלך, ותענה עליהם, נראה אותך. כמו למשל, תתאר בפרטי פרטים מה אשתך עשתה היום. תאריך הנישואים שלכם, יום הנישואים. לא, זה קטן עליך, אני תעשו כמה שנים. נראה אותך, שוכח פעם אחת, נראה אותך. תזכיר לך את זה כל החיים. אתם מכירים, הגיע איזה אחד פעם, סיפרתי לך את זה, הגיע פעם למכס. מזוודות, אחרי תיסע לחול, הוא ואשתו. אז המוכס עוצר אותו, פתח את המזוודה. עכשיו זה מזלחת עם מנעול מספרים. אז הוא מתחיל ככה. אז המוכס אומר לו, תירגע, אני חכה, אל תדאג, בלך. אז הוא אומר, אז כאילו, מה הבעיה? שאלתי אשתך אם שכחת. מה, אני לא יכול לשאול, זה התאריך של יום הנישואים שלנו. אבל, מה הצבע האהוב עליה? מה היה המתנה שהכי מעדיפה? מה הייתה החופשה הכי אהובה עליה? או עליו, כן, זה אותו דבר, כן? מה היא הכי אוהב לעשות בשעות הפנאי? לאן הוא אוהב לברוח? אלו אירועים חשובים עתידיים להיות, ומה הוא מתרגש מהם? תגידי לי שם אחד של אחד האויבים שלו. ממה הוא מפחד הכי הרבה? איזה ספרים הוא אוהב לקרוא? הוא לא קורא הרב. איזה צד של המיטה הוא מעדיף? אה? זה סתם, מישהו לא התחתן, תקשיבו לי טוב עכשיו. זו החלטה חד פעמית. תקשיבו טוב, אני... איך שאתם מגיעים הביתה בפעם הראשונה, קח את הדברים שלך, זרוק את זה, זרוק את זה על זה, זרוק, פוס, פוס, פוס! תשחרר על זה, זהו, זהו, שלי, שלי, שלי. לא תקשיב, אני תקוע שני באותו צד. אין החלפות, אין כאילו, אתה יודע, בוא, יש רוטציה, בכנסת, רוטציה, בוא, לא. יש צד יותר טוב, זה ליד הקיר עם השידה, יש כאלה צדדים, תפוס אותו מהר. איזה אוכל הוא הכי אוהב? שתיים מהתפילות שלה, על מה היא מתפללת? מה היא הכי רוצה? איזה חיה הוא הכי אוהב? לא יודע איך. כל הדברים כאלה. שאלות, יש פה רשימה שלמה, אני לא אגיד לכם את הכל, אבל שאלות שלמות, תכירו אחד את השני. זוג שמכיר אחד את השני, אז הרבה יותר קל. תחשוב, אני יושבתי עם אשתי כאילו לעשות את הדבר הזה. ישבנו כאילו כמו שאלון עכשיו, לא בלחץ כאילו. מה, אתה לא יודע? בסדר, אין בעיה, תודה רבה לך, תאמין לי. לא, בינינו עכשיו, אף אחד לא שומע. שמע לי זה סדנת זוגיות, אתה חושב? אשתי אמרה לי, דבר על זוגיות. דבר על זוגיות, אולי גם לך ייכנס את לראש. תן לי בריאה, אתה תאמין לי. תעשה סדנה, כאילו גם אתה. תכירו אחד את השני. תכירו אחד את השני, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה. כי אז אתה יודע איך לשמח אותה. אתה יודע איך לשמח אותו. כי קשה לנו להגיד את זה, תדעו לכם. אדם לא יגיד, תן לי מחמאות! כמו איזה, אתה מבין? זה... או תני לי מחמאות, כאילו, אנחנו לא נבקש את זה. אנחנו נדבר על זה היום. לא היום, כאילו, בשיעורים, בעזרת השם, כאילו, שתבואו, שיעורים. אבל שיהיה לנו סיבה באמת לראות איך אפשר לשמח את השני, אבל תכירו אחד את השני. מפה של אהבה כזאת, מצד אחד. מצד שני, יש ארבעה סימנים. שימן מצאים, חבר'ה, סימני גסיסה. סימני גסיסה. האחד, אם אתה חושב שמצב הזוגיות שלך מרוסק, אם אתה שומע כזו סדנה או הרצאות כאלה ואתה אומר, אחי, כאילו, זה לא יעזור, זה לא יעזור, מצב אבוד,
זה אצלך, לא. טוב, לא משנה. חיים מקבילים, זה מפחיד עליך, אבל יש חיים מקבילים. מה זה חיים מקבילים? בואו אנחנו חיים באותו בית. מה, אני אומר, פגשתי מישהו, הייתי בארצה בתל אביב, הוא אומר לי, אני חי באותו בית עם אשתי. 3 שנים אנחנו לא ביחד, אבל. 3 שנים. חיים מקבילים כבר. והדבר האחרון זה בדידות. הרגשה של בדידות. אלה 4 סימני גסיסה. לא מוות חס ושלום? לא, אנחנו לא. אנחנו נותנים תקווה. יש סיכוי להכל, חבר'ה. ברור שיש סיכוי. בתנאי שנבוא ללמוד. נבוא ללמוד, ונבוא ללמוד כל אחד לעצמו. זאת אומרת, לא נגיד, אם עכשיו מדברים לטובת הגברים, אז הגבר אומר לי לאשתו, תשמעי מה שרב אומר, תקשיבי, את עם האוזניים שלך גם כן. חבל שאמא שלך גם לא פה, תאמיני. או אם מדברים לטובת אנשים, אז כאילו, הנה, הנה, גם הרב אומר. לא, הרב, עזב אותך, עזב אותך, עשיתי, מה זה טעות, אוקיי, אני, מה זה מצטער את הדברים האלה? קחו אחריות. אני באמצע, שאני בצד. שנייה רגע, זה שידור חי. פנגר, אתה הורס הכל, שתהיה לי בריא אתה. קחו אחריות. קחו אחריות מכיוון ש... אני אקח אתם שנייה קצת לתורה, בסדר? כמובן, בפרשה שנקראת פרשת וישב. סליחה, ויגש. אני אגיד משהו חזוי, זה הפרשה של השבוע עכשיו, בסדר? אבל לא, פשוט מאוד, יש פה 2 מצלמות. אחת זה שידור חי, אחת זה שידור חוזר. עכשיו, שידור חוזר, נגיד, זה יהיה עוד... בעזרת השם. עוד נגיד 3 שבועות. אז אני אומר, היום אנחנו בפרשת ויגש. כולם, זה לא ויגש. בוא נערב עדי. אז הם לא יודעים שזה שידור חוזר. אז אנחנו פרשת ויגש. פרשת ויגש היא פרשה שבעצם יש שם כמה דברים ש... שוב, אנחנו ניקח את זה לזוגיות שלנו, אבל נקודות מאוד חשובות כדי להפנים אותן. אחת, יש שם קטע מאוד מאוד חזק. האחים עשו מעשה. הם מכרו את האח שלהם. מכרו את האח שלהם. מכרו אותו לעבד. הם יודעים שהוא במצרים, אבל הם בטוחים שהוא נגמר. המדרש מספר שהם הגיעו למצרים, הם באו לחפש אותו בשוק כאלה של נשים פרוצות, כי הם בטחו שהוא שמה. קורי יפיוף כזה וזה, ומה יצא ממנו? יאללה, בטח שמה. הם באו לחפש אותו שמה, בתוך ביובים, ביובים. ולא מצאו אותו. הם לא חולמים בכלל, הם לא חולמים בכלל. שיוסף הוא המשנה למלך מצרים. זאת אומרת, זה משנה למלך מצרים? הבן אדם הזה הוא סגן נשיא ארצות הברית, להבדיל. סגן נשיא ארצות הברית. בוא, אתה יודע, לאן הוא הגיע? וזה סתם צריך לודד אותנו, לפעמים אדם מרגיש כאילו, בוא נהן תקנה, תראה איפה הילד הזה נמצא, איפה... ממש לא, ממש לא. תדע שיש תקווה לכל אחד, אין כזה דבר, לכל אחד יש תקווה. אז יוסף הוא משנה למלך מצרים, והוא יודע שהם מגיעים, כי הוא עשה בדיקה, הוא ביקש מהשומרים שברגע שיגיעו מישהו בני יעקב שרשמו את כולם, כי הוא יודע שאחים צריכים להגיע כי יש רעב בכל העולם, רק בארץ מצרים יש אוכל. אז הם כולם מגיעים לשם, ויוסף בודק, הוא רואה את האחים שלו, והם לא מזהים אותו. הם לא מזהים אותו. תבינו מה זה, לא מזהים אותו, זה אח שלהם. הם לא ראו אותו 22 שנה. הוא יצא בגיל 17, היום הוא כבר בן קרוב 30? 39. מה ב-9? 39. בסדר, מה שאתה אגיד, נכון. הסכם מצוות. אתה צודק, בלי לחץ. הרב יוסף כאילו. בסדר, מה שאומר, מה? 17 עוד 22, לא? יש בו, לא נשמע את המילה. כן, כן, כן. למי שמחשב פה, נו? כן, צודק. הם לא ראו אותו 22 שנה, עכשיו תבינו שהם, זה היה אח שלהם, ובכל זאת, הם עומדים עם מולו, ולא מזהים אותו. לא מזהים, עכשיו הוא עושה להם קונצים, שולח אותם, מה שלום אבא שלכם? מה אכפת לך מאבא שלנו? מה אתה תגיד, מה אתה בא להתחתן עם אחותי? כאילו מה אתה... ככה המדרש אומר, הם שאלו אותו, כאילו מה הקטע שלך? לא, מה שלום אבא שלכם? יש להם עוד אח? בוא נסגן ארצות הברית, תגיד להם, תן נפגש איתו, כאילו מה? מה רוצה ממך? הם לא קולטים. כל הסימנים מראים, יש פה משהו מסריח. פיצוץ!
יוסף מבין, זה הולך להתפוצץ, רגע קריטי, תמיד אתה יכול לחתוך את האווירה עם מספריים. יוסף קולט, הולך להתפוצץ, אומר, הוציאו כל איש מעליי, תוציאו את כולם. עכשיו, מה אתה הוציאו? אתה מסתכן, בוא נה... יהודה יכול לאכול אותך, לאכול אותך, הוא אריה. גור יהודה, כך אומרים. יוסף מוציא את כולם, אומר המדרש, אתה יודע למה? אתה יודע למה? כדי שהאחים שלו לא יתביישו, לא יתביישו, הוא הולך לגלות להם עכשיו את הכל, שלא יתביישו, צאו, צאו כולם, צאו! עכשיו יוסף גם לא יכול להתאפק, הוא אוהב אותם, אוקיי? זה כאילו... אמא! מרקו! אתם זוכרים את זה? הלב! לא משנה את זה. מה זה, הרב? כן, מה זה? זה ילדות עשוקה יש לכם. בקיצור, לא נורא, לא נורא. נילס, אתם יודעים איזה נילס? אה, בסדר. אחרי זה חור בהשכלה כבר ממש, כאילו, אוקיי, אתם ממש, כאילו, עמי הארצות. בקיצור, קטע אדיר, תבין, קטע אדיר שירשם בספרי ההיסטוריה להבדיל בתורה, בתורה, קטע אדיר, יוסף הולך להתפגש בה... תוציא את כולם, צאו, צאו! אומר המדרש, הוא עושה טעות. הם יכולים להרוג אותו, הם יהרגו אותו. הם יהרגו אותו, הם חמים עליו, חבל הזמן! אל תתרגש, אסף, הכל בסדר. הם חמים על האש, אש! תוציאו את כולם! ואז פתאום מוריד להם את הפצצה. אני יוסף! העוד אבי חי? זהו. הם ככה. ולא יכלו האחים לענות מפניו. בוא נה, השתתקו. או כמו שלמדנו, התאבנו. זהו. אתה מבין, הם חטפו את הסתירת לחי של החיים לפי דרגתם. עכשיו אני אומר את זה לעצמי, א', איך הם לא זיהו אותו? נו באמת, בסדר, גידל זקן, אחי, גידל זקן, בסדר, מה? מה אתם בלי זקן פה כולכם? כאילו, הם גם באים זקנים בין הסתם, זה לא שהם באו כאילו, אתה מבין? כולם שם עם הזקנים. מה, איך לא זיהו אותו? אלא תלמדו, זו נקודה מאוד חשובה, שאדם יש לו נגיעה. הם בטוחים שעשו מעשה נכון. הם עשו את כל הקטע הזה שמכרו אותו כדי שהוא לא יתקיימו החלומות שלו, שהוא אמר להם, אני הולך למלוך עליכם. הם אמרו לו, המלוך תמלוך. זה גם שפה תנכית, המלוך תמלוך. המשול תמשול בנו. כמו אמרה לי תנך, כאילו, אתה יודע. אז... הם היו בטוחים שהם עושים מעשה נכון, לא, כן, הוא צריך איזה, יש לו להבדיל כביכול, תבינו, או, לא, שיגעון גדולות כזה, תמכרו אותו. והכל מתאפל להם בפנים, ופתאום קולטים, בוא נעשינו טעות. עשינו טעות, כי אשמים אנחנו. הם לוקחים אחריות, הם מבינים שעשו טעות, ואני אומר לכם, צערי הרב, כן, שלא נגיע לדם הזה, אבל זה גם קורה בגירושים. מתי אתה מתפקח, אתה יודע? אחרי שפתאום עושים חלוקת רכוש, ופתאום משמרות, ופתאום אתה מרגיש, וואלה, אולי עשיתי לי טעות, אולי, הייתי חפוץ, א', לקחת אחריות. שוב, אנחנו מדברים על כולנו. אם אנחנו לפני, אחרי, באמצע, כל אחד ייקח את זה למקום שלו, קח אחריות, קח אחריות, אל תברח. שהיה פעם איזה תלמיד שבא למורה שלו, אמר לו, מה זה תאוות בצע? מה זה greedy? מה זה תאוות בצע? אז הוא אמר לו משהו שפעם דיברנו על זה, אבל הוא אמר לו שיש פה מפעל שוקולד, אמר לו. תיכנס שם הליין של המתקים. לך בליין הזה ותבחר שוקולד אחד שאתה בוחר. איזה שאתה רוצה. אבל התנאי הוא שאתה לא יכול לחזור אחורה. אתה הולך ישר עד הקצה של המפעל. מה שלקחת לקחת, תבחר מה שאתה רוצה. אז ילד נכנס למפעל, יש ליין כזה של ממתקים, והוא מתחיל ללכת, אתה אומר שוקולד חמוד, וואי, חבל הזמן. הוא אומר, אני אקח אותו. שנייה, רגע. אבל אולי עוד שני צעדים יהיה משהו יותר עוצמתי, ואני יכול רק אחד. אומר, טוב, אז אני אחכה קצת. אתה יודע, אולי מזל יבוא עוד מעט. הולך שני צעדים, באמת רואה משהו יותר גדול. או, משהו ככה, אתה יודע, עם קרם נוגט. נוגעת? נוגעת? נוגעת, סליחה. אני לא אכל שוקולד, אני לא מה... אבל... אופה, יש פה תהליך. הוא אומר, אז אני אקח את זה? אתה יודע מה, חכה, אבל אמא כבר נפתח המזל, הנה זה מגיע. בסוף יש כנראה איזה... הוא משיך עוד כמה מטרים, ושם לא היה משהו מיוחד. הוא אומר, טוב, אולי בסוף יהיה, אתה יודע, האחרון משהו מסוף. עד שמגיע לסוף הליין, והוא לא... לא מצא כלום. שוקולד מריר. מריר מעולה. מחבלים איזה ריר עשו את זה, אה? מריר מעולה. אבל...
אז הנקודה העיקרית היא שהוא חוזר למורה שלו בידיים ריקות. אמרנו, המורה, אתה רואה, זה תאוות בצע. תאוות בצע זה שהיה לך דברים טובים בדרך, אבל לא הסתפקת בזה. חשבת בעזרת השם, אולי, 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 אולי. אותו דבר זה ניסויים. אותו דבר זה ניסויים. יש לך משהו ביד, אם יש לך. ואם... לא, אז היה לך. או יהיה לך בעזרת השם, בוא נהיה אופטימיים גם. אם יש לך, אל תחשוב שיש לך משהו יותר טוב. בסדר? אל תחשוב שיש לך משהו יותר טוב. אל תחשוב שיש לך משהו יותר טוב. מה שיש, עם זה לנצח. מה שיש עם זה לנצח. אבל אם כבר התקדמנו בחיים, אני מדבר עכשיו לכל השלבים. מי שלפני חתונה, אל תחשבו שהיה לכם. תחשבו שיהיה לכם בזאת השם. כי אחרת אתם בפלונטר. הרב, נראה לי, איבדתי את הזיווג שלי. פספסתי את הזיווג שלי, הרב. לא היה לי פעם משהו, היה לי פעם. זה כבר לא אותו דבר. מה שהיה, נשכח מזה. יפה. חבר'ה, אם אתם רוצים להצליח בזוגיות, תמחקו את העבר שלכם. תקשיבו לי טוב. תמחקו את העבר שלכם. תזרקו את כל התמונות, תזרקו את כל הטלפונים, תזרקו את כל הזיכרונות, הכל לפח. אני מתחיל דף חדש. אם אני לפני. אם אני בפנים, גם אפשר לזרוק מה שהיה. זה לא יוסיף לך. אבל זה השוקולד הכי טוב שאתה יכול למצוא. שאתה יכול למצוא. ומי שאחרי, בסדר? כאילו, נהג לראשונה עברנו. לא להתייאש. גם לא להאשים את עצמנו יותר מדי. אני אומר לכם מפורש. כאילו, צריך שניים לטנגו. זוגיות צריך שניים. ולא תמיד אנחנו אשמים. כי הרבה אחרי פרידה, היא או הוא מתחילים להלקות עצמם. אם לא הייתי עושה ככה, לא היה קורה ככה, ואולי... אני באמת לא הייתי אישה טובה, אני ככה וזה, או שאני לא הייתי בעל טוב, רב, אני מביא את הטעויות שלי. אז אני לא אומר, יש כאלה דברים של... יש מצווה אפילו, מחזיר גושתו זה נקרא. יש שנייה לחזור. אבל אני חותם לכם. אם לא תשתנו ותחזרו, זה אותו דבר. אותו דבר. אם חוזרים, זה רק אם השתננו. רק אם השתננו. ואם לא, נסתכל קדימה. נשתדל את בני אדם אחד לשני. סך הכל היינו נשואים פעם. לכבד אחד השני, לא לפגוע, לא להעליב, אבל הפנים קדימה. אנחנו נלמד מטעויות שלנו, לא נהיה שקועים בהם. אני מאמין באמונה שלמה ש... אני אומר את זה לכל אחד מאיתנו. זה כל עניין של מחשבה. צערנו הרב, היו שריפות לפני חודשיים. מי שסיפר לי, דבר דומה שהיה בארצות הברית. שריפה שקילתה שכונה. בן אדם שלא היה בכלל באזור, הגיע בטיסה במיוחד. הוא מגיע, רואה את הבית שלו, לא נשאר לו כלום כמעט. עמד ובכה, עמד ובכה. אחד הבנים שלו מגיע, אמר לו, אבא, תדע לך, אל תכעס עליי, אבל אני מכרתי את הדירה. זה בכלל לא שלנו. אני קונה, מכרתי. האבא, בשנייה, יא! נשק את הבן הזה. מגיע בן השני, אמר לו, אבא, אל תתלהב. הוא בינתיים אתה רק דמי קדימה. עכשיו הוא יראה שהבית נשרף, הוא לא יוצא את הדירה. אבא חזר, בכה. הגיע בן השלישי, דיברתי איתו עכשיו, הוא אמר שהוא מעניין אותו הקרקע בכלל, לא אכפת לזה שנשרף, זה בסדר, הוא יקנה את הדירה. אבא חזר לשמיכה. המציאות לא השתנתה, זה רק הכל פה בראש השתנה. כל פעם היה משהו. דיברנו כאן מצרינו הרב שקרה מקרה שמשפחה קיבלה טלפון. שלום, הגברת כך וכך, כן. לצרינו הרב, הבא שלך נפגע בפיגוע. האמא מתרסקת. שתי דקות לאחר מכן, טלפון. סליחה, היה טעות. איתה באזור, חשבנו זה, לא קרה כלום, הכל בסדר. האמא חוזרת חזרה. כל התהפוכות האלה, שום דבר בפועל לא קרה, הכל פה היה בראש. הכל היה בראש. אנחנו רוצים להבין שהרבה זה בראש שלנו. אם אנחנו נרגיש שזה מה שיש, ואלוקים נתנו את המתנה הכי טובה ונשקיע בה כמו שצריך, אולי נצליח בעזרת השם. אבל איך עושים את זה? ואיך לא עושים את זה? כל זה ועוד בעזרת השם, בהרצאות הבאות. תודה רבה, שיהיה בהצלחה.